להיות אלוהים בחלק הראשון, בעמוד 171, למעלה. מי קורא? אתה רוצה לקרוא? קריאה. וכאשר. וכאשר האדם, את זה קראנו, אבל בואי נקרא זה עוד פעם. כאשר האדם. כאשר האדם מבין את כל זה, אז הוא עובר לחוויה של ביטול הבחירה, שהיא התפיסה הגבוהה יותר, שבה האדם מבין שכל הקיום שלו, ובכלל זה העני, והילך החוצה. זה הכל יותר מאשר זרוע מבצעת של המציאות, בביטוי של ישות אחרת שהיא זו שאחראית לכל מה שהווה ויהיה במציאות כולה. אתם זוכרים מה זה? זוכרים? מה הסברנו? הסברנו, נכון, נכון, אבל מה שהסברנו, הסברנו שאם אתה מבין שהמקום נמצא בכל מקום, ושהזמן נמצא בכל זמן, כי יש לנו זמן במקום, ויש מציאות שנמצאת תמיד בכל מקום בכל זמן, ואם אתה מבין שהמציאות נמצאת בכל מקום בכל זמן, מה זה גורם שלמי לא יהיה מקום? לך. כי אם בכל מקום יש מציאות בזמן, יש מציאות זמן במקום, או בכל זמן במקום יש מציאות, זה אומר שכביכול לך אין מקום. למה אין מקום? לך אין אישות, הכוונה, אין לך מקום משלך. אין שום מקום שאתה יכול להגיד, תראה, פה אני קיים, פה המציאות קיימת. אז זה התחום שלי, זה התחום שלה. בגוף, האצבע לא יכולה להגיד, תראה, פה נגמר הגוף, פה מתחיל האצבע. אין שום מקום באצבע שאין בו גם גוף. נכון? אין מקום באצבע שאין בו גוף. אותו דבר, אין מקום בתוכך שאין בו את המציאות. עכשיו, אם אתה מבין את זה, זה אומר שכמה שתתאמץ לחשוב שיש לך בחירה, לא יכול להיות לך בחירה. הרי אין לך שום אישות עצמאית, הרי אתה לא עצמאי בשטח. הגיוני? הגיוני, רק ש... כן. תסבירי. אם ה... אם מכל המקום, ממלא את כל המציאות, אז... בוא נגיד, המציאות ממלא את המציאות, לא, לא שייך להגיד שאני נפלט מהמציאות, כי אני... נכון שבחוויה שלי יש אני, יש אני יש מציאות, אבל זה כמו, כמו להגיד, על אצבע שיש את הגוף ויש את האצבע. כלומר, לא יכול להיות שהאצבע... האצבע היא גם הגוף. אני רוצה לתת לכם דוגמה, בשביל החוויה. וחוויה זה אומר הבנה, לכן אני אתן דוגמה של הבנה. אם נגיד, היית יכול לראות אנשים שקופים. אוקיי, נגיד שהיית רואה אנשים שקופים. איך אתה יכול לראות אנשים שקופים? נגיד לך סוד, יש פה בחדר עוד 3,000 אנשים שקופים. אבל לא רואה אותך. אם היית יכול לראות. אם היית רואה אותם, והיית רואה שליד שלך מחוברים כאלה חבלים או עזיקים, שכל פעולה שאתה עושה, זה מישהו מפעיל אותך. מה היית חווה? שאין לך בחירה. אתה אומר, רגע, זה מישהו דחף אותי מפה, דחף אותי משם. עכשיו, אם היה לך ראייה של אנשים שקופים יותר מתוחכמת, אז היית רואה שיש גם אנשים שקופים שמוזיזים לך את הרצונות. תרצה כמה, תרצה כמה. היית רואה שיש גם אנשים שקופים שמוזיזים לך את המחשבות. עכשיו בוא נחליסים את המחשבה הזאת, נשים את המחשבה הזאת. עכשיו, למה בן אדם חווה שיש לו בחירה חופשית? הוא לא רואה את האנשים משקופים, מה זאת אומרת הוא לא רואה? הוא מבחינת אומר, רגע, רגע, זה אני, זה הקיר, אני מפה לקיר יש ספייס, אין אף אחד בינינו, אף אחד לא מחליט לי, אני זז. אבל הוא לא יודע מי נמצא בינך לבין הקיר. כאילו, עכשיו בוא ניתן לכם דוגמה יותר מוחשית. אם נגיד אתה עומד, ומאחוריך עומדים 10 אנשים, או לפניך עומדים 10 אנשים, צמוד, ומישהו דוחף, ואתה נדחף ומפיל אחרים, היית חובש שלך בחירה חופשית? לא, אבל אם אתה עומד ואתה רק דוחף מישהו, אתה אומר, יש לי בחירה, למה? כי אף אחד לא דחף אותי, נכון? אתה אומר, אין אף אחד מאחוריי, מי הפעיל אותי? מי הפעיל אותי? נכון? אבל מה, אתה לא רואה מי נמצא בינך לבין המציאות? המקום, הזמן, המציאות. ללומד, זה גם קיים. אתה אומר, לא, עזוב, זה סתם, זה לא עושה שום דבר, זה לא עושה שום דבר, זה יותר גדול ממך, זה עושה את הכל. תסביר, תסביר. זה דבר כל כך כאילו הגיוני. אנחנו עוד בהיגיון נמצאים. אתה מדבר על הקטע הזה שכאילו, כשאתה חווה פיזית דברים, אתה מדבר פה על ההגדל בעצם בין חוויה שהיא פיזית, שאתה קל לך לחוות אותה וזה הגיוני, משתחף אותי אז זה מבחירה, אז זה קל יותר להבין את זה.
אבל הבעיה היא פה שבעצם יש פה מקום וזמן, אנחנו לא מתייחסים לו את החשיבות, אנחנו כאילו לא מתייחסים אליו בעצם, אבל הוא זה שמקיף אותנו, הוא זה שאנחנו כלולים בתוכו. ואנחנו חושבים שאנחנו לא כלולים לשום דבר, אבל תכלס אנחנו בתוך הדבר הזה. כאילו אם היית לדוגמה, אם לדוגמה נגיד היו לוקחים, שמים אותך בתוך בטון. כן. לוקחים נגיד קובייה בבטון, קובייה, סליחה, קובייה ריקה, שמים אותך באמצע ושופכים בטון מסביב. עכשיו זה ממלא אותך מכל הצדדים. נכון. ונגיד שאתה יכול לחיות, אוקיי? ועכשיו דוחפים את הקובייה. ואתה מתחיל לזוז. היית חושב שיש לך בחירה על זה שאתה זז? לא. ברור שלא. אני מוקף בבטון, וכשדוחפים את הבטון אני זז. אז מה, אז בגלל שהבטון הזה הוא בצורת אוויר, אז אתה בוחר לזוז. נכון. אתה מוקף מכל הצדדים שלך באוויר, בחלל, ואתה בתוכו נע, זהו. אתה אומר, לא, אבל זה אוויר, אני יכול לדחוף אותו, זה כמו שהוא בבטון, נגיד, זה אני יכול לדוחף את הקוביר. אתה דוחף את הקוביר, אתה מכל הצדדים אתה לא יכול לזוז בכלל. כן, זה הוכחה יפה גם בעניין זה, אבל האמת היא שבכמה שאלות אתה מבין את זה. שואל למה אתה רוצה... ולמה, במה שלפניך. נכון, אני רק רוצה להמחיש את זה בצורה, אני רק רוצה להמחיש את זה בצורה ויזואלית. שתבין שבן אדם נגיד רץ, אומר אני יכול לרוץ, יכול לרוץ. נגיד אתה אומר אני יכול לשבת, לקום. אבל אם היית מוקף עכשיו במשהו סביבך, לא היית אומר אני יכול לבחור לשבת לקום, כי זה לא תלוי בי, יש כוח גדול ממני, שהוא מחליט אם אני אשב לקום, נכון? נכון, אבל אני לא... אבל אתה מוקף בו. אתה כרגע מוקף בו. מי אתה ביחס אליו? הוא מקיף לך ומכיל אותך. כשהמציאות תחליט להרים אותך, היא תרים אותך, שתחליט להושיב לך, תושיב אותך. עכשיו, למה אתה לא מבין את זה עד הסוף? כי אתה אומר, כן, אבל אני רוצה את זה. נכון, אבל גם את הרצון שלך היא מקיפה. גם את המחשבה שלך היא מקיפה. היא מקיפה גם את המחשבות שלך, מקיפה את הכל. שתיים, שלוש שאלות, למה אתה רוצה? אתה אומר, הוא לא יודע. יש מקיף שמקיף אותך, מקיף את המחשבה שלך, מקיף את הרצון שלך, מקיף את האישות שלך, מקיף את הכל. הוא אחראי לזה שתהיה קיים, מה שתרצה, מה שתחשוב, הכל. אבל זה דבר כל כך כאילו פשוט. כאילו מה, אתה לא קולט שהמקום והזמן גם הם יש להם משמעות כלשהי? עכשיו, כשבן אדם מבין את זה, שזו הדבנה בסיסית, כשבן אדם מבין את זה, אז הוא מבין שהוא זרוע מבצעת של משהו אחר. יש הוויה, שזה הכוונה, פירושו מציאות ללא כל הגדרה, שאתה ביטוי שלה. היא מחליטה שפה יהיה זה, פה יהיה זה. So. עכשיו, זה נקרא ביטול הבחירה. זה ברמה... זה קוראים לזה ביטול הבחירה, זה עוד לא הסוף, זה עוד, אנחנו עוד... זה הפרק מסוים. כן, אוקיי. הבנו? כי מצד מסוים גם אתה בוחר, אולי שאתה בוחר, אתה מבין שזה סיפור אחר. לא, וגם הוא נותן לך את החוויה שאתה בוחר. אוקיי, ומנקודת המבט הזו? מנקודת המבט הזו, האדם רואה גם שכל הזמן, והמקום כולם, כל מה שיש בהם, הם רק ביטויים בצורות שונות של ההוויה האחת של הכל. ושהוא שונה מכל דבר שישנו או שאיננו. כל דבר אחר. עכשיו, מה זה אומר? מה שכתוב פה, שכשבן אדם מבין את זה, זה לא רק הבנה שהוא מבין שהוא אצבע בגוף של המציאות, אלא אם באמת הבנת שאתה זה רק זרוע מבצעת, באותו זמן אתה בעצם גם מבין שכל דבר הוא רק זרוע מבצעת. זאת אומרת, לא שייך שבן אדם יגיד, אתה יודע, הבנתי שלי אין בחירה, אבל אני עדיין חושב שלא יש. כי אם הבנת שיש משהו שממלא את הכל, אז הוא ממלא את הכל, אז כמו שלך אין גם לא אין. כאילו לטיפה בים אין בחירה לאיפה לזוז, היא מוקפת בים. אבל אם הבנת שאתה טיפה בים, וכשהרוח נושבת אז אתה אף, אז הבנת שגם ישר הטיפות בים אין בחירה, לא רק לך. אין הבדל בינך, אין שום דבר אחר בעולם. אתה לא מיוחד מדי ולא פחות מדי. אתה כמו כולם. אתה כפוף לחוקים כביכול של הזמן והמקום. לא, אבל פה כתוב שגם הזמן והמקום גם הם ביטויים של... כופים למשהו אחר. ביטויים של מה שיש לפני הזמן והמקום. כוונה של הכלום. אוקיי, והוא רואה את האמת. הבנת על זה כאילו עסקת חבילה. כאילו אם אתה אומר אין לי בחירה, אבל אתה יודע... נגיד שבן אדם אומר, אתה יודע, אני חווה שאין לי בחירה. אין לי בחירה. ואז מישהו מקלל אותו, אומר, למה קיללת אותי? אם אתה באמת חושב... שהוא קילל אותך, זאת אומרת שחווית שיש לו בחירה. אז אם חווית שיש לו בחירה, באותו רגע חווית שגם לך יש. לא יכול להיות שחווית שלא יש ולך אין. או שלא אין ולך יש. לא יכול להיות. זה נלך על פרלי כזה. אתה
ישות נפרדת ממנה. אם לה יש, לך יש. לה אין, לך אין. אין, אין אפשרות שלמישהו יהיה, למישהו לא יהיה. כן, זו, זו, זו. כן. אוקיי, ואז הוא רואה את האמת. הוא רואה את האמת, כיצד היש מתהווה מאין, וכל רגע מחדש וכולי. ותצרי, תצרי, נצחי. אז מה אמרנו? בהתחלה אמרנו שבן אדם מבין, תתרכזו, במבנה הלוגי. בהתחלה בן אדם מבין שהרצון שלו מתהווה. הרצון. הרצון מתהווה ממשהו אחר. אחר כך הוא מבין שהישות שלו מתהווה ממשהו אחר. אחר כך הוא מבין שהזמן והמקום מתהווים מדבר אחר. ועכשיו הוא מבין שכל מה שישנו מתהווה מדבר אחר. כאילו זה סוג של עסקת חבילה. בהתחלה אתה מבין, עוד פעם אני מסביר, תרגזו. הרצון, זאת אומרת, הרצון שלי משהו גורם לו לקרות. אחר כך אתה מבין שזה שאתה קיים זה משהו גורם לזה לקרות. אחר כך אתה מבין שכל הזמן והמקום הם ביטוי של משהו אחר. ועכשיו לקחנו את כל הדברים כולם והכנס אותם למילה יש. ואז אתה בן אדם מבין... עכשיו עוד הפעם. כן, אני מסביר עוד הפעם. מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. בהתחלה בשלב הראשון, הבן אדם מבין וחווה שהרצון שלו הוא תוצאה של משהו אחר. בשלב השני הוא מבין שהישות שלו היא תוצאה של משהו אחר. זה שאתה קיים, זה משהו גורם לך להיות קיים. אחר כך הבן אדם מבין שכל מה שקיים זה משהו גורם לזה להיות קיים. גם הוא קיים, גם הישות והרצון שלו זה מאותו מקום. אחר כך הבן אדם מבין שכל הזמן והמקום זה תוצאה של משהו אחר. אז בעצם איך אנחנו מסכמים את זה? שכל מה שיש הוא תוצאה של משהו אחר. כי במילה יש, היא בעצם נכלל כל הדברים. במילה יש נכלל הזמן, המקום, התא, הצורה, הרצון, ההוויה, ישות הכל. כל מה שיש, שזה בעצם זמן, מקום ואין סוף דברים בתוכם, אין סוף יקומים מקבילים, כל מה שיש הוא ביטוי של משהו שיש לפני כן. כן, אבל אני מבין, שאתה אומר, כי זה בכלל בתהליך, אבל תכלס, כאילו, אתה יכול לדעת גם ההפך. מה ההפך? מה שהוא הלא יש או אין, הביטוי של היש. יכול לקחת הרבה דברים, אנחנו גם מסתכלים הפוך. אוקיי. אחר כך תבין עוד דברים. אוקיי, וזאת כמובן, הבנו את זה? כאילו, רציתי לראות לכם איך זה סוכם, והוא רואה את האמת, כיצד היש מתהווה מהאין בכל רגע מחדש. בעצם במילה יש נכלל סך כל הדברים. תסביר. רק עשה לי את הקטע של איך זה מהאין. מאוד פשוט. מה ההפך של היש? אין. לא. אתה לא יכול להגיד היש נהיה מיש. יש נהיה מיש. נגיד, מקום וזמן, מה יש מחוץ למקום וזמן? אני מסכים, חסך את האין, כי בפרקים אחרים יש הסבר על הנושא של האין. פה יש כאילו דילוג, איך הגענו לאין? אין פירושו, אין... פירושו דבר חסר הגדרת זמן במקום, זה הכוונה אין. תראה. שהוא גם מהמציאות. לא, הוא המציאות.